כפור, מי זה מרקוס? מרקוס לא פרייר. אפו הולך לקרוא את התחת במשחק הזה, יהיה לו הרבה עבודה על הקו, הנה דן נתן, מכניס טוב לאפו, איזה אסיס. יש לו גם את קפון לידו וגם את מירקוס, אתה יודע שכבר דן נתן, הוא חייב יותר לבוא אליו קרוב לאוברפליי, כי רק לצאת ולהגיד הייתי שם, אבל האוטובוס לא הגיע, זה לא עוזר. יש כאן עם הפרש של כמעט 10 סנטימטרים, זה משמעותי. כן, אבל תבוא, אם אתה, תשמע, הגוף נתי, כשאתה יודע, אני תמיד הקפדתי על... על קו אופנתי קבוע, די קבוע עוד קוטור נאמן למקור אתה אומר אני עוד קוטור תן לו אוי, אפו ומכבי תל אביב על הקפון, קפון, אלוהים נתן לך ש... להרצליה צריכה הגול, היא צריכה לעצור כאן את ה... להרצליה תחדש משחק דרך מירקוס סטויאנוביץ' למירקוס, איזה כדור חכם של סטויאנוביץ' הוא מראה לנו כמה כדוריד זה משחק פשוט ש... כדי למזהר את הנחיתות שלנו גם בגודל וגם בקו הגנה מול מקשרים המקשרים הארוכים את הנבחרות הזרות ואתה רואה שבסך הכל השיטה הזו מול מקשרים המקשרים הארוכים את הנבחרות הזרות ואתה רואה שבסך הכל השיטה הזו עם אחד או שניים קדימה עובדת לו מאז הטיימאוט אוקיי, ההוא של 14-11 שהם חזרו במינוס, כן אני לא מצליח להבין למה סינצ'יקו במחצית הראשונה לא בא לידי ביטוי ולא זרק כי הוא זרק, תשמע, שהוא זרק באחת אולי במסגרת ובשנייה הוא זרק על השוער מאוד פשוט במכבי תל אביב בפלוס הקפונה היא צריכה להתחיל להוריד יריבות בטח מהספירה הזו אתה מבין? למצב של עד 25 שערים כי באמת, את מה שיש לה, נכון שיש לה זרים מאוד... ויץ' הבר רדולוביץ' לפינה מי לוקח זריקה עכשיו מגיע הבר והגנה של אפו שעוצר אותו בעבירה פאול ופאול של אפו, פאול חכם